אם את נמנעת מהאזור של המשקולות בחדר כושר, זה ממש חבל. אני מבין שיש את העניין של להיכנס לסטודיו ולהיכנס לאימוני קבוצות, כי יש שם יותר קהילה וחברים ופחות שיפוטיות. אבל אם את לא נכנסת לאזור של המשקולות כי פוחד שישפטו אותך, את מפספסת באמת כל כך הרבה. את יכולה להשתפר במשקלי העבודה, להכיר את המכון, לראות איזה תרגילים עובדים על השירים שאת רוצה, באמת לקחת השראה מהאנשים. אני אגיד לך כזה דבר, רוב האנשים בחדר כושר לא באמת אכפת איך את מתאמנת ומה את עושה, זה הרבה בראש שלנו כאילו. וגם אם כן מישהו בא ולשפוט אותך, הוא יכול ללכת באמת לזזל, כן? כולנו באים למכון להשתפר, לכל אחד יש את המסע שלו, ואם מישהו חושב שהוא רואה מישהו אחר והוא צוחק עליו בגלל שהוא לא באותה נקודה כמוהו, אז באמת שילך. וחבל שאת לא נכנסת לאזור של המשקולות. אז בבקשה תשקלי, תגדיש להיכנס לאזור של המשקולות. אם את מסתבכת, לא יודעת מאיפה להתחיל, מוזמנת לשלוח לי הודעה, אוקיי?